תולדות ישראל, 20 באפריל 2015, א' באייר, תשע"ה, יונה טאו, ניר גלים. יונה, אני רוצה שתספרי לי מתי נולדת, תאריך לידה, איפה נולדת, מי היו ההורים שלך? אז ככה, אני נולדתי בברלין, בגרמניה, ב-1931. להורים שאימא שלי היא גם ילידת גרמניה, ואבא שלי הוא יליד פולין. אבל אני בת יחידה בבית, אז ככה שמה שתוציא זה רק מעצמי ואין לי. לדעבוני לא היו לי אחים ולא אחיות. אז כמה שידוע לי, כי אני כמובן לא זוכרת, כשבשנת 1933, כשהיטלר עלה לשלטון, ההורים שלי החליטו יחד עם רוב המשפחה שלנו, זאת אומרת, סבתא שמצד אמא ואחים מצד אבא ומצד אמא, לברוח מגרמניה, ועברנו בינו לבלגיה. בבלגיה היינו שם עד 1940, לא, כן. אני נולדתי ב-1931, נכון? כן, אמרתי ככה. ב-1940 התחיל מלחמת העולם השנייה, ואני כמובן, את זה כבר כן זוכרת, את הנושא הזה של גרמניה, אני לא זוכרת, אני רק יודעת שההורים שלי גם לא יכלו כבר לסבול להיות בגרמניה, כי הייתה לי מטפלת שהייתה באה ולוקחת אותי כי הם הלכו לעבודה, אז היא הייתה כל הזמן, היינו מטיילים ברחובות, ואני הייתי כל הזמן עושה הייל היטלר, הייל היטלר, ובבית לא, ככה סיפרו לי אחר כך, לא יכלו כבר לסבול את זה. וחוץ מזה, כנראה שכבר המצב היה כזה שהם החליטו, אפשר להגיד לברוח, כי הם לא בצורה חוקית עזבו גם את גרמניה, והם עברו לבלגיה. ושם רוב המשפחה שלנו גם הגיע אחריהם. יש את סבתא שהגיעה אחר כך, ודודות ודודים. והיינו שם בבלגיה עד 1940, שהתחיל מלחמת העולם השנייה, והגרמנים נכנסו לבלגיה. אני כמובן ילדה בת 9, לא כל כך הרבה מבינה, אני רואה שיש מלחמת, זאת אומרת, אני מבינה, ההורים שלי אורזים מזוודות ואנחנו בורחים. אני, זה אני כבר רואה שזה לברוח, כי אני, היינו גרים בבריסל, לא רחוק מתחנה המרכזית של הרכבת לדרום. ועלינו לרכבת ונסענו דרומה. ונסענו עד טולוז. וכשהגענו לטולוז, אז אבא שלי אמר, בוא נשאר פה, נראה אולי, הגרמנים בוודאי לא יצליחו להגיע כל כך רחוק, הרי במלחמת העולם הראשונה, הם לא הצליחו, ומרשל פטן, שהיה גם עכשיו ראש הממשלה שלהם, יצליח להדוף אותם. ואני אמנם הייתי ילדה, אבל לא כל כך הבנתי, אבל ככה זה יותר עם הזמן, אני מבינה שזה היה ככה. בכל אופן, אחרי תקופת מה, אני לא יודעת אם זה היה חודשיים, שלושה, אני לא זוכרת אפילו אם שאלתי יותר מאוחר את ההורים שלי. בכל אופן, אני זוכרת שיום אחד אני באה מבית הספר כבר הביתה, ואנחנו גרנו באיזה מין בית של מלא חדרים, דירות, ככה חצי בית מלון כזה, ובקבלה אני רואה קבוצה של חיילים גרמנים, ומדברים עם הקבלה,
והבן אדם בקבלה הוא חוסר אונים, כי הוא מדבר רק צרפתית, והם מדברים גרמנית, והוא לא מבין. ואני ילדה בת 9, אני ניגשת אליהם, ואני ככה מסתכלת, ואני רואה שאני התחברתי כמובן עם השוער וזהו. אז אמרתי, אני אלך לקרוא לאמא שלי, תדבר איתם בגרמנית, הרי היא יודעת גרמנית. ואני עולה למעלה ואני אומרת, אמא, בואי, יש שם גרמנים, ואני רואה שהיא מחליפה צבעים וזה, אבל יאללה, בתשע לא כל כך עוד מבינה מה מדובר. והיא ירדה ודיברה איתם, ואחרי כמה דקות הם הלכו. אז אמרתי, מה יש? אז היא אומרת, מהיום והלאה אנחנו גרמנית לא יודעים. זה היה המשפט הראשון שהיא אמרה לי אחרי זה. לא הבנתי, אבל כן, לא לדבר גרמנית, לא מדברים גרמנית. ואבא שלי בא, וכמובן מספרים את כל הסיפור. אני רואה שההורים שלי אורזים את המזוודות, ואנחנו שוב עולים על הרכבת ונוסעים דרומה, דרומה, עוד דרומה מטולוז, ונוסעים לניס. ניס זה על הריביירה הצרפתית, ואנחנו מגיעים לשם, ואבא שלי אומר, נונו, פה כבר הגרמנים לא יגיעו, אם הצרפתים הצליחו ב-14-18 להדוף אותם, הם גם פה יעטפו אותם, זה יהיה בסדר. ואנחנו מגיעים לניס ורואים שם, יש באמת כולם הולכים חופשי והכל בסדר, מלא, לא בדיוק תיירים כבר, בניס זאת העיר תיירותית, אבל רואים הרבה יהודים. יהודים, אני יודעת, אנשים רואים לפי האף שזה יהודי, וזה, אז מדברים איתם, אחד יודע יידיש, השני יודע צרפתית, ואיכשהו מדברים, ויודעים שמה שמתרחש פחות או יותר. אז הם אומרים שכן, פה אפשר להסתובב חופשי והכל בסדר. דבר היחיד, שלא נותנים לעבוד. אין אישור עבודה. אבל אפשר להסתובב. יהודי תמיד נוצא לו איכשהו, צריך להתפרנס, כי כמה כסף ברזרבה יש לך. אני בוודאי לא ידעתי בתקופה היא בכלל מה שסוחק לה, אני ידעה בת 9. אבל הבנתי שאנחנו נמצאים שם, ואני אחרי זמן מה, אני רואה שההורים שלי מחליטים, הם צריכים במשהו להתפרנס. אז היהודים תמיד מחפשים כל מיני סידורים. יש כאלה שהם מחלפת כסף, וההורים שלי שידעו גם צרפתית טוב וגם גרמנית טוב, אז הם החליטו שהם יבריחו את היהודים מבלגיה לכיוון דרום צרפת, שבדרום צרפת שקט עוד, הכל בסדר, וכמובן, אבא שלי היה בטוח שהגרמנים לא יצליחו לתפוס את כל צרפת, זה לא ייתכן. והלכתי שם לבית ספר, וההורים שלי הלכו והם הבריחו את היהודים מבלגיה לכיוון צרפת. איפה הלכת לבית ספר? בניס? בניס. לא אפילו בבית ספר, בית ספר עם פנימיה. בית ספר ככה, היו שם אריסטוקרטים מדרום צרפת, שם יש את המונאקו עם כל ה... כללי או יהודי? לא, לא יהודי. אבל אני יודעת תמיד שאני יהודייה, איך שזה יהיה, ההורים שלי לא היו דתיים, אבל מסורתיים. והסבתא שלי הייתה דתייה, והיא הייתה הרבה איתי, כי אני הייתי בת יחידה גם בבית. לא היו לי אחים אף פעם. והסבתא שלי, היא הייתה המטפלת שלי, וההורים שלי הם היו אלה שהלכו לעבודה. וזה היה ככה טוב עד באוגוסט 1942. אני באותו היום הולכת, אבל שלא שמתי פה, יש שם תמונה עם... אם את רוצה ללכת ולקחת את זה, יש שלושה תמונות גדולות שם על זה. לא, תסתכלי ישר, על הספרייה, ספרייה. כן.
אנחנו באוגוסט 1942. אני רק רציתי לשאול אותך אם את זוכרת משהו מהפעילות הזו של ההורים, של ההברחה של היהודים מבלגיה לצרפת? תראי, אני רק זה זוכרת שהם היו מתאמים ביניהם, ופעם זה היה נוסע ופעם זה היה נוסע, אבל ולפעמים מאוד דאגתי, שלא ידעתי, שאני סך הכל עוד הייתי די קטנה, ב-42 סך הכל בת 11, אבל כן, לא יודעת בדיוק, ככה זה היה. ובבלגיה, כשהייתם בבלגיה, במה עסקו ההורים שלך? ההורים שלי מאז ומתמיד, אבא שלי התעסק בנושא של גלידות. מה זה היה? זה היה להם, זה היה מאוד מפורסם בזמנו. קראו לזה גלידת רומבה, אחר כך כשאימא שלי הייתה פה בארץ, אז היא פתאום פרשה את ויטמן, הם היו המתחרים שלהם. עוד שם. עוד שם בזום, אבל הוא בא לארץ ישראל, ואנחנו מטיפשותנו לא באנו לארץ ישראל. טוב, אז איפה אני חוזרת? אנחנו באוגוסט 1942. אנחנו באמצע קיץ, והיינו בניס, וכמובן זה היה אז כבר חופש, אז כבר לא הייתי בבית ספר. והלכתי עם אבא שלי ברחוב, ופתאום עושים עוצר, וכל מי שנמצא באותו הרחוב סוגרים ומבקשים את תעודות הזהות שלהם. אז ככה ביקשו גם מאיתנו. אני כמובן, הייתי רק עם אבא שלי. כמובן לי לא היה, ואבא שלי נתן תעודת זהות שלו, והם הראו, ראו תכף שהוא יהודי, הם אמרו, בוא תעלה פה על המסעית. ואותי הם פתאום שאלו, את שייכת למישהו? ואני תכף אמרתי, כי זה כבר ידעו בבית שאסור להגיד, אמרתי, לא, אני... ילדה, לא, לא, אין להם תעודות זהות הזהו. אז אמרתי, לא, אז תלכי מפה. ואז עזבתי את המקום ורצתי הביתה. אבל לפני זה אנחנו במקרה, בחוץ לארץ, גם פה בארץ, היה בזמנו לא כמו היום. עשינו תמונה הזאת ברחוב. אתם יודעים, היה אפשרות לעשות תמונות ברחוב ולקחת את הפתק, כי לא היו... ואם רצית, לקחת את התמונה, קנית את התמונה או לא. אז עשינו תמונה כזאת, הלכנו ברחוב, אנחנו באותו יום. באותו יום, 10 דקות לפני שזה נעשה. והלכנו ל... נתנו לי את הפתק ביד, ואני הרזקתי את זה עוד ביד, ובא כל הדבר הזה, ואני, אז ביקשו מאבא שלי את התעודה, ואבא שלי נתן, והוא עשה לי ככה, תלכי הצידה, ואני הבנתי שאני לא צריכה לעמוד על ידו, ואז שואלים אותי, מה את עושה כאן? יש לך פה מישהו? ואני הבנתי שאני אסור לי להגיד, אני אמרתי לא, ושאלו אותי עוד איך שקוראים לי, אז היה לי שם איזה שם צרפתי, ולא כמו שקוראים לי, כי קוראים לי תאה אורצמן, זה בכלל לא צרפתי. אז אמרו לי, תלכי הביתה. מאז הלכתי, ואותו היום אני את אבא שלי לא ראיתי יותר. ואני רצתי הביתה, וסיפרתי כמובן תכף לאימא את כל הדבר הזה, ובכינו שנינו, ואימא תכף ארזה איזו מזוודה קטנה, ואמרה, אנחנו צריכים לברוח מכאן, כי אצל אבא יש תעודת זהות, ויש איפה שאנחנו גרים, הם תכף יבואו לחפש אותנו. ולקחנו איזו מזוודונת קטנה, והלכנו אצל איזו משפחה גויים, שכנראה היה כבר... אני עוד, סך הכל הייתי ילדה בת 11,
לא כל כך הבנתי כל מה שמתרחש. ידעתי שאסור להגיד את השם, וידעתי שאסור הרבה דברים, אבל המשמעות העמוקה של כל הסיטואציה הזאת, זה לא היה ברור לי, רק יותר מאוחר. ואמא תכף הלכה וארזה איזו מזוודונת קטנה, וזה היה מסוכם שאם קורה משהו, הולכים לשם או הולכים לפה, כל אחד היה לו כבר את התפקיד שלו. והלכתי עם אמא שלי לאיזה גויים שאנחנו הכרנו, וכנראה היה מסוכם שנהיה שם. ואת אבא שלי כבר מאז לא ראיתי יותר. קיבלנו עוד, ויש לי פה גם כן, אם אתם תרצו לראות גלויות שנשלחו, יש את ה... בפריז יש את, קוראים את המחנה הזה, דרנסי. מי שנוסע לפריז ורוצה לראות מחנה ריכוז כזה, טוב, שם לא הרגו את האנשים, אבל אספו אותם ושלחו אותם הלאה. אז משם, יש לי שתיים או שלוש דלויות שאבא שלי שלח, ואם תרצו אני אחר כך אני אתן לכם לצלם. והוא שם כותב שאני הגעתי לדרנסי ואני נמצאת פה עם המשפחה הזאת ועם המשפחה הזאת, ואנחנו נוסעים איפה שאבא שלי נמצא. ואבא שלו, זאת אומרת, הסבא שלי נשאר בפולניה. אבא שלי מפולניה, אז הוא רק כותב את זה, לא כותב שלי מפולניה, הוא אומר, אני נוסע איפה שאבא שלי נמצא. סימן שידענו שהוא נוסע לפולניה. והוא כותב שהוא פגש משפחה כזאת ופגש משפחה כזאת, ואני מקווה שאני פה אפגוש אתכם יותר מאוחר. וכמובן מאותו הרגע, אחרי שלוש גלויות, אני חושבת, אנחנו יותר לא קיבלנו ממנו שום גלויה. ואני עם אמא שלי, עכשיו היינו צריכים להתחיל לחפש מקום מסתור. אז כל פעם היינו נוסע איזה משפחה גויית אחרת, לעוד לילה ועוד לילה, אבל הם כולם פחדו, בצדק. עד שיום אחד אמא שלי אומרת לי, את יודעת, היום אנחנו מצאתי מקום, לא מקום, אני מצאתי קבוצה שמבריחים אותם לשוויצריה, ואת תיסעי לשוויצריה. ואני אומרת, ומה איתך? אני אומרת, אל תדאגי, אני אסתדר. ואני, יותר יהיה לי קל אם אתי בשוויצריה, ואני אוכל איכשהו להסתדר לבד. אז למה את לא באה איתי? אז היא אומרת, השוויצרים לא נותנים להיכנס רק לילדים. אם אדם מבוגר בא, הוא שולח אותו ידיים של הגרמנים. וזה נכון, אני בעצמי ראיתי את זה אחר כך. יום, יומיים, אני לוקחת אותי קרוב לתחנה המרכזית, איפה ש... תחנת רכבת כמובן, ואיפה שהיינו צריכים להיפגש, קבוצה קטנה של אנשים, וזה היה זוג מבוגרים, ואישה עם תינוק, וכמה ילדים, ואני אפילו לא זוכרת כמה בדיוק, ובא איזה מדריך או משהו, ולקח אותנו, נתן לכל אחד כרטיס, לז'נבה, ואנחנו לא כן לז'נבה, אבל והוא אמר שאנחנו ניסע על הגבול והגבול יעבירו אתכם ואחר כך אתם תגיעו לז'נבה. טוב, אז חיכינו עד הערב, הקבוצה הייתה די קטנה הומוגנית כזאת, היה שם זוג מבוגרים, אישה עם תינוק וכמה ילדים. ולמה לא זה? כי השוויצרים החליטו כבר בתקופה שאני הוברחתי לשוויץ, שאנשים
מבוגרים הרגילים, זאת אומרת, אני לא זוכרת בדיוק מאיזה גיל עד איזה גיל, אבל בכל אופן, מבוגרים נתנו להיכנס לשוויצריה וילדים עד גיל 15 נדמה לי. נתנו להיכנס לשוויצריה, והיתר שלחו אותם ישר לידיים של הגרמנים. ואז ככה בעצם היה, אנחנו מגיעים, בא לנו מדריכים כאלה, ולוקחים אותנו בתוך יער, ואנחנו מובחים לאיכשהו בתוך היער, ופתאום אנחנו שומעים נביחות של כלבים, ואז המדריך או מי שזה אומר לנו, בואו תרוצו מהר כמה שאפשר, כי הרגישו בנו והם אחרינו עם הכלבים שלהם. אז כולנו רצנו, רצנו, ואיכשהו אני לא יודעת אפילו עד היום איך אני עליתי על עץ. היה לי כזה עץ שהיה, ועליתי על העץ. ומה קרה? האישה עם התינוק, הילד הקטן שהיה לה ככה ביד, הפילה סק עם דברים, ככה תיק כזה עם דברים, בדיוק מתחת לעץ. והיא רצה הלאה, השאירה את זה שם, גרמנים שבאו אז היה להם כלבים. אז הוא עם הכלב בא, והכלב רוצה כל הזמן מתחת לעץ, שם הולך מתחת לעץ, ומריח את התיק, ומסתובב מסביב, ומריח. עד שאני שומעת איך שהגרמני הזה אומר לו, נו גיישון, זה שייך לאישה עם התינוק, היה לה ילד קטן ביד. אז והוא ראה שזה משל התינוק, ואני שם למעלה, רבונו של עולם, רק שלא תראה אותי, לא תרים את הראש עד למעלה, אבל היה כבר חושר. והכלב לא רוצה לזוז משם, עד שהחייל הזה לוקח את הכלב, ורץ איתו הלאה, ואני שם על העץ, אני רוצה לרדת, אני לא מסוגלת, נהיה שקט שם, אף אחד לא נמצא, ואני בתוך היער הזה, סך הכל, ילדה בת 11. מאז אני לא יודעת לפחד, לא מחהד בכלל. לא מפצצות, לא מכלום. אז אני רוצה לרדת, לא מסוגלת. לא מסוגלת לזוז, איך אני ארד משם? ופתאום אני שומעת מישהו, פס, ידולת, תחלי משם, בואי אני אעזור לך. ואדם, אני לא יודעת, לא יודעת מהשמיים הוא הגיע. והיא מוריד אותי, בצרפתית כמובן הוא מדבר אליי, ומוריד אותי, ואני אומר, איפה כולם? הוא אומר, את רובם לקחו. את נשארת פה לבד. אני אומרת, מה יהיה איתי? אל תדאגי, אני אדאג לך. אני אחד מהפרטיזנים ואני אדאג לך. אוקיי. יש לי ברירה, אז הוא לוקח אותי, לוקח אותי מישהו הביתה, והוא אומר, למחרת, אפילו לא הייתי שם יום שלם, ולוקחו אותי, והביאו אותי לרכבת, נתנו לי כרטיס, ולא, אני מבלבלת פה. סליחה, אני בלבלתי. אני, האדם הזה שזה, הוא לוקח אותי והוא אומר לי, תראי, אני לא, אני שייכת לכל ה... איך קוראים את זה, נו? עכשיו אני כבר התבלבלתי, סליחה רגע. לפרטיזנים. כן, בדיוק. ואני אתן לך עוד כרטיס עכשיו, ואת תצאי מהכרטיס הזה עד לגרנובל, ובגרנובל יחכו לך, תראי את הכרטיס, זהו. אז ככה באמת עשיתי, חיכיתי שם, היו צפסלים כאלה שמחכים, העיקרים מחכים לשים סחורה על ה... על הרכבת וזה, כי זה לא היה תחנה של עיר או משהו כזה,
תשבי שם, אל תשאלי שום דבר, כשהרכבת תגיע, זה יהיה לפנות בוקר, ואת תיסעי לכיוון שם, ותראי, עד... אבל אני לא מכירה את אף אחד, לאן אני אגיע? אז הוא אומר, לא חשוב, שם כבר תמצאי מישהו. ואני ככה נוסעת עד לגרנובל, ואני מגיע לגרנובל, נו, ומה עכשיו? אז מישהו בא ואומר, את צריכה לגרנובל? כן, בוא איתי. לכת איתי. ו... איפה אני פה עכשיו? אני פתאום שוכחה את הכל. גרנובל זה בצרפת? כן. זאת אומרת, חזרת משוויץ לצרפת. כן, זה ממש על הגבול. אבל... אז את עכשיו בדרך לגרנובל ברכבת, לבד. ואני עוברת את הגבול, זה ילדה קטנה, זאת אומרת, זה, ואמרתי שמחכים לי, אז נתנו לי לנסוע הלאה. והגעתי בסוף הגעתי לז'נבה. כשהגעתי לז'נבה, אז מביאים אותי אחרי כמה שעות שהייתי במשטרה וזה, הביא אותי לבית מלון מאוד מפואר, שהפכו אותו לאיסוף ילדים מכל המקומות שבאו, כמו שאני באתי, ואחר כך משם חילקו אותם במשפחות. אז הייתי שם זמן, מה אני כבר לא זוכרת כמה זמן, אם זה היה חודש או... ודאי הרבה זמן חיכינו, כל פעם היו לוקחים קבוצה או קבוצה או כמה ילדים, ושולחים אותם במשפחות, כי לא היה... רק ילדים, לא היו שם אנשים מבוגרים. זאת אומרת, זה זקנים וילדים. ואחרי זמן מה, די הרבה, ככה כמה שבועות, אני... אמרים לי, הנה, תיאת מוצאת... אנחנו מצאנו מקום בשבילך, זה יהיה בלנגנאו עם אמנטל. לנגנאו עם אמנטל, יש בשוויצריה שני לנגנאוים. אחד זה עם אמנטל, שזה לנגנאו בשוויצריה הגרמנית. אתם יודעים, שוויצריה יש להם ארבע שפות. יש קבוצה של, יש מקום שמדברים רק גרמנית, לא גרמנית, שוויצרדיץ'. וקבוצה שמדברים איטלקית, אז איטלקית זה רטו-רומנית, ככה נקרא, בכיוון ג'נבה וזה, זה צרפתית. וזהו בעצם, ארבע שפות אמרתי, משהו כזה. איטלקית, צרפתית, גרמנית, ורטו-רומנית. זה בכיוון איטליה, שם מדברים ככה. ואותי שולחים זאת אומרת, נסעתי עם הרכבת לברן, שזאת עיר הבירה של שוויצריה, ומשם לקחתי עוד רכבת ללנגנאו עם אמנטל, קוראים לזה, כי יש שתי לנגנאו בשוויצריה, אחת שהיא שוויצרדיץ' שמדברים גרמנית, והשנייה אני לא יודעת בדיוק איפה, אבל במקום אחר. ושם, כשהגעתי ללנגנאו, אז חיכה לי זוג מבוגרים, הם היו מבוגרים. הם היו זוג לבד, בלי ילדים, אבל הם היו ככה בסביבות ה-60. יהודים. לא, מה פתאום. אני כל השנתיים וחצי שהייתי בשוויצריה, לא הכרתי אפילו יהודי אחד. לא ידעתי בכלל שיש יהודים בשוויצריה. זאת אומרת, לא ראיתי... והם ידעו שאת יהודייה או שאת הסתובת? כן, אני חושב שכן. אני לא דיברנו הרבה על כל מיני דברים. כי... הם היו בסדר, אבל הם היו זוג מבוגרים שלא היה להם אף פעם ילדים. הוא היה פקיד כזה ממשלתי, והיא הייתה קרן בית. הם היו בסדר, נחמדים, אבל לא ידעו איך להתנהל. ילדה שלא נמצאת בעולם, לא יודעת איפה ההורים שלה, הם לא יודעת איפה שום דבר. וקצת חיבוק, קצת משהו.
זה... אני הייתי... היה לי טוב, אני לא יכולה להגיד שלא, לא היה לי... חוץ מאהבה, אהבה של המשפחה. שזה היה משהו נורא. לילדים מגיל מסוים עד גיל מסוים בכלל להיכנס, לאנשים מבוגרים כבר בכלל לא נתנו כבר להיכנס לשיצריה. רק באמת ככה קבוצה מאוד מסוימת של ילדים. והייתי שם שנתיים עד סוף המלחמה. בסוף המלחמה כתבתי לצלב האדום, ובינתיים אני מחפש את ההורים שלי גם כן, אני לא יודעת מה איתם. ואני בת יחידה, לא יודעת אם אמרתי את זה. ואז אמא שלי כותבת לצלב האדום, ואבא שלי לא, כי הוא לא חזר מהמלחמה, ואנחנו לא יודעים עליו עד היום שום דבר. וכשאימא כותבת לצלב האדום, אני מצד שני גם מחפשת את ההורים שלי, אז אני גם כותבת לצלב האדום. ובצורה כזאת, איכשהו אחרי זמן מה, אני פתאום מקבלת מכתב שאימא שלי נמצאת, וזה הכל הולך במכתבים, אין טלפון או משהו כזה. נמצאת איפה? מה? נמצאת איפה, אימא? היא הייתה בן... אז אימא שלי זה כבר סיפור אחר. היא, כשאנחנו עזבנו, היא עזבה את ניס, הלכה לכפר, בוונס קוראים את זה, על יד ניס, והיא החליטה, היא אומרת שמה, זה בוונס, תראו, אני, בעלי הוא שבוי מלחמה מבלגיה, ולמה היא דיברה גם שהיא לא צרפתייה, היא ידעה צרפתית, אבל המפתח שלה לא היה צרפתי, אז היו יודעים שהיא לא צרפתייה. אז היא אמרה שהיא באה היא מבלגיה, שבעלה שבוי מלחמה. טוב, כי היא לא יהודיה, היא לא אמרה שהיא יהודיה, היא לא צריכה להוכיח בשום דבר, נכון? זה לא כמו גברים, אז זה משהו אחר. אז היא אמרה שהיא גויה, שהיא באה מבלגיה ובעלה שבוי מלחמה, וכי הרי הבלגים נלחמו בהתחלה עם הצרפתים. אז היא אמרה שהיא זה, והיא מחפשת איפה להיות, להתפרנס בינתיים עד שבעלה יחזור מהמלחמה. ודרום צרפת הרי לא נכבשה רק לקראת הסוף על ידי הגרמנים. זאת אומרת, לא, כשאני, זה היה מאוד בהתחלה, ימיים הראשונים, או את אבא שלי לקחו. איפה אני? באימא, ששם, אז היא הלכה לכפר, ושם היא הייתה עד סוף המלחמה? כן, והיא עבדה, הייתה אצלי כאן, היא חלבה את הפרות, היא עשתה את הכל, היא הייתה אישה צעירה, בת 34. והייתה שם, ועבדה יפה, וכולם היו מרוצים, וזה היא הלכה לכנסייה כל שבוע, והיא התנהגה כמו גויה, כמו שגויים מתנהגים, ונגמר המלחמה, אז איך שנגמר המלחמה, היא הלכה לבעל הבית שלה, והיא אמרה לה, תודה רבה, ותדע לך שאני יהודיה. הוא היה בשוק. את כל כך היית נאמנה, כל כך היית זה. אז הוא אומר, אם אני לא הייתי, אז אתה היית... לא, הם היו אנשים נחמדים, זה לא שהיא כל כך... אבל לא רצתה לסכן אותם ולא סכן את עצמה. וככה היא הודיעה להם ואמרה שאני חוזרת לבלגיה, ואני מקווה שכל המשפחה שלי תהיה שם. סבתא שלי, זאת אומרת, אמא שלה ואחים, אף אחד לא היה. היא חזרה לבלגיה, אבל מה כן? החנות עם הגלידות היה בבלגיה, כן היה. אז היא התחילה, היא לקחה לה שותף, והתחילה להתעסק עם זה, וחיפשה על זה, עד שאני פתאום מקבלת מכתב, שאימא שלי נמצאת, וזה גם הכל מדרך הצלב האדום, וחזרתי לבלגיה,
והייתי איתה כמה חודשים, אבל זה היה נורא קשה. כי ילדה בת 13, 12, כמה שהייתי, כן, משהו כזה. ולבד עם אמא, והיא צריכה לחפש פרנסה, כי אין לה ואין לה מקצוע מיוחד. הגלידה זה לא, אז היא לקחה לה שותף שהוא פתח את החנות, ואיכשהו זה, ואני אמרתי שאני הולכת, איכשהו פגשתי בנות וזה, שהם הלכו להכשרה לבני עקיבא. אני לא הייתי ממשפחה דתית, אבל זה מצא חן בעיניי, ואני הלכתי איתם, והייתי בהכשרה כמה חודשים, ופתאום הודיעים, מחר יש עלייה לארץ ישראל, בעלייה ב' ב-46. אז אני קפצתי על זה, אפילו לאמא שלי אסור היה לי להגיד שיש עלייה, ועלינו על אונייה, קוראים את האונייה הזאת חייל העברי, אוניית מעפילים שמבלגיה נסע מסביב האירופה, וכל דרך צרפת, ספרד, דרך גיברלטר, פורטוגל ולים התיכון. ובים התיכון אז כבר האונייה הייתה כל כך לא ראויה להפלגה, וזה, אז האנגלים כבר ראו אותנו מלמעלה, אז כבר רדפו אחרינו, רדפו, כמה ש... ובאו אחרינו והגענו לחיפה, והיינו 3.5 שעות על הים, ואוניה ממש לא הייתה ראויה כבר להפלגה. אז במקום שנגיע לקפריסין, כי היינו צריכים להיות האוניה הראשונה, ‫שתעבר לקפריסין, האונייה שבאה למחרת, ‫כבר לא נסעה, לא נכנסה לארץ ישראל, ‫אבל אנחנו נכנסנו והיינו באטלית, ‫היינו 6 שבועות באטלית, ‫ואחר כך, אחרי שיצאנו, ‫היינו קבוצה של, שהיה בהכשרה בבלגיה ומרקן, ‫לקחו אותנו והביאו אותנו ‫לבארות יצחק, ש... ‫היה בזמנו בנגב. ‫רגע, תספרי לנו קצת על עתלית. ‫מה היה בעתלית? ‫היו עוד הרבה מעפילים? ‫מה היה סדר היום? ‫כן, כל העתלית הזה, ‫זה כולו צריפים ואוהלים, ‫עם פשפשים ועם אוף, ‫זה היה נורא, נורא, נורא העתלית הזה. ‫מה היה היחס של הבריטים? לא יודעת, לא היה לנו, לנו קבוצה שבאנו ממרקן, מהמקום הזה, לא היה לנו הרבה עניינים איתם, אבל לא, תראי, קיבלנו שם אוכל שלא היינו רגילים אליו, זיתים שאנחנו לא מכירים, כל מיני, לא מספיק שהיינו 6 שבועות על האונייה ולא אכלנו כלום, אז עוד באנו להתליד, וגם כן, האנגלים לא היו כל כך נחמדים אלינו. היו פשפשים, אז היה נורא, נורא התליד הזה. אחר כך אנחנו יוצאים, אחרי 6 שבועות שהיינו בהתליד, אנחנו, הקבוצה שלנו, הגרעין שמבלגיה, צריכה להגיע לקיבוץ בארות יצחק. אז אנחנו... ‫אומרים לנו, תעלו, ‫ואנחנו בני 14-15, לא יותר. ‫כולנו היינו בגיל הזה, ‫זאת אומרת, כולנו, ‫אני יודעת, היינו איזה 8-10, ‫ועלינו על, על האוטובוס, ‫ואני עוד זוכרת, היה, ‫איך שבשער של הזה, ‫פתאום אני ישבתי אחורנית באוטובוס, ‫אז פתאום אמרו, ‫יונה, יונה, יונה, דוד שלך בו, ‫היה לי דוד אחד יחיד בארץ. ‫הוא נמצא לך, מחפש אותך. ‫אז כמובן נתנו לו לעלות, ‫והוא נסע, היה שמח, ‫כל כך הוא אומר, ‫אתה ראשונה והיחידה מהמשפחה שלי ‫שנמצאת בחיים, ואני נורא שמח. ‫אבל הוא לא יכול היה לקחת אותי ‫מזה אליו הביתה. ‫הוא אומר, כשתבואי, ‫אני תגיע לבארות יצחק, ‫אני אחר כך אבוא ואני אקח אותך. ‫אז נסעתי עד תל אביב,
או בקרבת תל אביב, ואנחנו המשכנו לקיבוץ בארות יצחק. איך הוא ידע שאת הגעת? הרי אימא עוד לא ידעה, נכון? את בעצם, מתי יודעת לאימא? כנראה שאימא, כי היינו שלושה שבועות על האונייה. אז היא כנראה לא טלפנה, כי אם כתבה, לא יודעת. את באמת עכשיו אומרת שאף אחד עוד לא שאל אותי את השאלה הזאת, אבל כנראה שלא... הוא כנראה, או לא, אני כבר יודעת למה. עכשיו נזכרתי, אני כתבתי לו מכתב מאקליט, יש את המכתבים אפילו. ומתי כתבת לאימא, שאת בארץ? ברגע שנתנו לנו את האפשרות לכתוב, אז כבר כתבתי. זהו, אז זה תראה בכלל לא... הוא אח של אימא, האדון הזה? לא, הוא אח של אבא. אימא שלי לא נשארו אחים. ולאבא נשארו שני אחים, כן. ואני הייתי בת יחידה, אז כך ש... אז, אז כשאנחנו הגענו לתל אביב, היינו צריכים להחליף אוטובוס, אז... אז הדוד שלי כבר ירד והלך, ואנחנו נסענו ב... החלפנו אוטובוס, נסענו לרחובות, ושם עלינו על הרכבת כדי להגיע לעזה. אז אנחנו קבוצה של נוער, היינו 14, גיל 14-15, עלינו לרכבת, נסענו לעזה, ולא מבינים, יושבים ככה, צעירים הם מדברים ובכל וזה, ופתאום מזה, אדם זר מתיישב על ידי, על יד זאת, לא מבינים מה האנשים האלה זרים מתיישבים על ידינו. אז מתברר שהערבים שנוסעים לרכבת לעזה, אז הם, זה הבית שלנו, אנחנו לא, אני ידעתי מה זה, ערבי נוסע או יהודי נוסע. לא רק אני, ואנחנו כולנו ילדים בני 14, שמח, מה יש, יש מה לפחד, יש מה, לא יודעים שום דבר. והם החליטו שזה לא בסדר, והם באו והתיישבו. בכל אופן, הגענו לעזה, וזה כבר היה די בערב, היה צריך לבוא לקחת אותנו איזה מסעיד, ולהביא אותנו לקיבוץ. אז אנחנו... יוצאים, אין אף אחד על הרציף, כל אלה שהערבים שהיו, הם כולם הלכו, ואנחנו שם עומדים ומחכים, ומי בא לקחת אותנו. זה היה מאוד מוזר, אבל לא פחדנו, כי לא הבנו גם שצריך לפחד בעצם. ואחרי זה שעתיים, אז בא הנהג, על מסעית שאנחנו בחיים עוד לא נסעתי, על רצפים ככה, את יודעת, עם ה... ‫צולמות, ולהחזיק את הצולם ולמצוע. זה אנחנו עוד... זה אנחנו לא אירופאים, ‫אנחנו לא עושים דבר כזה. ‫וזה היה נורא, איך שאנחנו נסענו משם. ‫והוא עוד אומר, הנהג הזה, ‫זה קיבוצניק כזה, זה הוא אומר, ‫נו, מה יש אם תשאו קצת פה, ‫ומה יש אם... ‫היה נורא מצחיק. ‫היה לנו מצחיק, אבל בסוף הוא... ‫טוב, לא חשוב. ‫הגענו לקיבוץ, ‫זה כבר היה ערב וחושך, ‫אף אחד לא מחד האוכל, ‫אף אחד לא מחכה לנו. ‫אנחנו קבוצה של איזה 12, 14, ‫אני כבר לא זוכר בדיוק כמה, ‫ואנחנו מתים לרעב כבר, ‫כל היום אנחנו בנסיעה. ‫אז הנהג אומר, ‫תיכנסו בחדר אוכל, ‫תמצאו משהו לאכול, ‫ואחר כך הוא יבואו בטח לקחת אותו. ‫הוא, מה איתה, רוצה ללכת לישון, ‫מה אכפת לו, מה מתרחש איתנו. ‫אנחנו נכנסים אלינו, ‫ילדים בני 15-14, ‫עושים שמח, לא, לא... ‫ואף אחד לא בא, ‫ואנחנו מתיישבים עליה לשולחן, ‫ולקודם כל לשתות משהו מים, ‫יש קומקום כזה, כמו שפעם היו ‫בקיבוץ כזה קומקום מברזל, ‫ורוצים לשתות מים, ‫אנחנו שמים את המים, ‫מרסים בפה, ‫כולם ככה משפוסיתי ‫והמים החוצה, למה? ‫בגלל שהמים היה מלוח, ‫אז המים היה מלוחים.
אז איך אפשר לשתות מים מלוכים? נו, נקרח תה, יש שם תה. אבל גם התה מלוח, אבל אין סוכר. הקיבוצניקים של אז, ב-46, לא היה סוכר. אז ככה זה היה היום הראשון, הערב הראשון בקיבוץ. ואנחנו היינו מיואשים, מה זה, זה לא רגיל. ואחר כך, טוב, יוצאים כבר משם, אני לא יודעת אפילו מה אכלנו, מה לא אכלנו, ולישון באוהל, לא, הולכים לישון בבתי קש. עשו מקש, ככה חדרים, ושם ישנים, שמו מיטות, וזהו. ואף אחד, זה קיבוצניקים, זה לא כמו היום, שיש, הם היו כל כך קרירים כאלה. מה יש בנות 15, היינו 14-15. אז לא, עוד לא היינו כבר ילדים, אבל עוד לא היינו מבוגרים. אז שאיזה מבוגר יבוא, איזה מדריך יבוא ו... לא, הם יש להם את הצרות משלהם, אחר כך. כבר הבנו שגם הם היו די מסכנים מכל הדברים שמתרחשים שם בקיבוץ הבודד הזה. וטוב, אז הלכנו לישון, ולמחרת, דבר ראשון, ישר תתלבשו לעבודה, הולכים לעבודה, זה דבר ראשון, זה מאוד חשוב. הולכים לעבודה, איפה עובדים? בשדה, בגן ירק שם. ‫אנחנו בחיים לא עבדנו, ‫תלכי, ילדה בת 15, ‫עובדת ללכת לעבוד. ‫אוקיי. ‫טוב, אז ככה התחלנו ‫את החיים שלנו בבארות יצחק. ‫וטוב, לאט לאט התקבלנו, ‫היינו בעליית נוער וזה, ‫ומשפחה, הכול פחות או יותר הסתדר. ‫ומגיע 1948, ‫ומתחילים להפגזות על הקיבוץ. ‫לפני זה רגע, 1947, ‫הכרזת המדינה. ‫במקרה, אני הייתי את הדוד, ‫היה לי דוד בכפר סבא, ‫ובמקרה הייתי אז אצלו בשבת, ‫לא זוכרת איזה יום זה היה, ‫אבל הייתי אצלו בחופש. ‫ואז שמעתי את זה הכול, ‫לא הייתי אז בקיבוץ. והייתי אצלו, ואת הכרזת המדינה, אני בעצמי לא ראיתי את כל השמחה וכל זה, כי גם הדוד שלי הוא היה כבר אדם מבוגר יותר, היה משהו אחר. אבל למחרת כבר נסעתי לקיבוץ, ואז התחילו לעשות חפירות למקלטים ולתעלות וזה, ולימדו אותנו להחזיק נשק וכל מיני דברים. זאת אומרת, יום לאחר הכרזת המדינה, התחילו ישר. הבינו את המצב והתחילו להתכונן, והיו תורנויות והיו כל מיני, כמובן חפירות, עשו ועשו מקלטים. עד, ואחר כך התחילו הפגזות על הקיבוץ. התחילה הפגזה ששתי בנות דווקא, אז בא, אני כבר הייתי שם כמעט שנתיים, הייתי שם בעליית נוער. אז באו קבוצה מהגרעין של בעלי, גרעין צרט קראו לו, ובאו שם כתיבורת לקיבוץ, וחברה של אחד הבחורים של הגרעין הזה, קראו לה גרעין הזה גרעין צרט, קיבלה פגז על הגוף שלה, והיא הייתה בתוך התלה, וממש נפל עליה, והיא הייתה הראשונה שנהרגה. ואחר כך היו עוד, אני כרגע כבר, את יודעת, אני קצת עייפה, אני כבר זה, אבל... מה אני אגיד לך? עושה לי כבר... אז רוצה שאנחנו נמשיך בפעם אחרת? תראי, אני בדיוק אומרת, אני
היה לי פה את הספר שהראיתי לך. כן. זאתי, אני הכרתי אותה טוב מאוד, שמחה שטרסבורגר. כן. אז היא... את סגולה שם, את העיתון. לא, את העיתון, טוב, גם את העיתון, אבל את ה... הכחול, את זה? לא, את זה. זה מעניין, אני כבר מזמן לא הסתכלתי, אבל זה, זה היה חדש. אז אני הסתכלתי ואני את הבחורה הזאת מכירה טוב מאוד. איך היא? זאתי. שמחה. אז... היא הייתה בדיוק בצד השני של ה... של ה... הרי הקיבוץ היה כזה עגול. ה... כמו שמראים את המגדל, היה באמצע. וכל אחד היה מחולק בעמדות. וכל אחד הייתה עמדה. ומה שהתרחש בצד השני של המשק, למשל, כמו פה, זה הכל בעיגול. אז מה שהיה בצפון או מה שהיה בדרום, אף אחד לא ידע מה הולך אצל השני. אז אותו הדבר כאן, עכשיו, אני הייתי בדיוק מול הערבים, מול עזה, בעמדם זה היה כמעט על יד השאר. ויש אצלנו בקיבוץ, כשעשו את הקרב, כשהיה הקרב, הרי היה, יש הכניסה לקיבוץ. ואחר כך הולכים צד שמאל או צד ימין, לאיך שזה יוצא. ואני, העמדה שאני עכשיו עם המפקד שלי וארבע חיילים ואני, זאת אומרת, לא חיילים, היו חברי משק. אז ישבנו, היינו בעמדה אחת, וזה היה ממש על יד, זאת אומרת, לא מול השער, אבל על יד. ואנחנו ראינו שעל יד השער יש שם סקים, אבל ידענו שזה סקי כביסה, שצריכים פעם בשבוע, כי מגדל המים, בדיוק כמו פה יש, בכל מקום היו מגדל המים, הוא הופצץ וכל המים יצאו משם, אז לא, אי אפשר היה לחבז בקיבוץ, גם לא היה חשמל. אז לקחו את זה, אספו את הכביסות, ולא שמו את זה בסק אחד, כי בכמה סקים, ושמו את זה על יד הכניסה של הקיבוץ, וחיכו שיבואו בלילה ויקחו את זה קיבוץ אחר לחבס אותם. והסקים האלה נשארו בחוץ, ואנחנו היינו בדיוק על יד הסקים, ואז אמרו לנו שתשאירו את זה שם. ולא הזזנו את זה. ואחר כך התברר, הערבים חשבו שזה... עמדה? לא, שזה... נו. איך אומרים את זה? איך אני אגיד? נו. מה שמתפוצץ כשאתה דורכת על זה, מוקש. פתאום אני... זהו, אז הערבים לא רצו, זאת אומרת, שמעו את הקשר ביניהם. ואני הייתי בזה, ואני עוד זוכרת, היא כאן מספרת, היא הייתה במקום לגמרי אחר, היא הייתה ליד העמדה של המפקדה, ואני הייתה בהם... עמדת שער עם המפקד שלי, ואז הוא אומר לי, תגידי, יונה, תלכי למרכז, כי הקשר לא היה טוב, ואי אפשר היה לדבר אחד עם השני. אז הוא אומר, תלכי לשאול, מה עושים? למה זה לא זזים משם? מה קורה? ואני הולכת, וזה אני רואה הרוג, ואנחנו לא יודעים שם שום דבר מה שמתרחש בתוך המשק. אני הולכת ואני רואה, זה הרוג על הכביש, על תעלה וזרע, ואני מגיעה לשם, הוא אומר לי, יונה, תחזרי ואל תזוזו משם. וזהו, ואני ככה, בכל העסק הזה, דברים שאני אחר כך בדיעבד רק מכירה. כי אנחנו היינו במקום אחד, ולא זזנו משם, כי זה העמדה שלנו. וככה זה
כל העסק הזה נמשך עד הערב. ובערב כבר באו והוריד, הוציאו אותנו משם, נתנו לנו לאכול, לשתות. זה התחיל להיות אחרת. אני כבר אפילו... היום אני גם קצת עייפה, מה אני אגיד לך? אנחנו יכולים להפסיק ולבוא ב...